Hey! אז קוראים לי יובל, אני מפתח באקו, אנחנו נדבר קצת היום על פיצ'ר טוגלס, אבל לפני זה יש נושא חשוב שאני רוצה לדבר עליו קודם, זה קרובי, זה הכלב שלי, ולמרות שלפעמים הוא נובח טיפה יותר מדי, הוא משתמש בבר במקום בלט, אני עדיין מאוד מאוד אוהב אותו, ויום אחד החלטתי שאני הולך לעשות משהו בשבילו, ואני הולך לסרוג לו סוודר, ו... בדקתי דוגמאות באינטרנט וניגשתי לעבודה, והבעיה בזה שזה לקח טיפה יותר זמן ממה שחשבתי, זה לקח כמה חודשים, ובפרק זמן הזה קרובי לא בדיוק נשאר באותו גודל, ואני לא יודע אם רואים את זה פה, אבל הוא קצת סובל, זה קצת לוחץ לו בבטן, וזה לא ממש מכסה לו את התחת, וזה לא אשמתו של קרובי האמת, כי הוא כל הזמן אומר לי שאני צריך לעבור לאג'ייל ולעשות סייקלים קצרים יותר, ואני לא הקשבתי, והנקודה היא שאם הייתי יכול איכשהו לבדוק את הסוודר לפני שהוא היה מוכן עד הסוף, כאילו חצי כוח בסביבת פרודקשן, so to speak, אז אולי לא היינו מגיעים לתוצאה הזאת. ועכשיו, במעבר חד, נעבור לעולם שלנו, עולם של אקו, חברה שאני עובד בה, ולאקו יש מפיקת תכנים אינטראקטיביים, אתם יכולים לחשוב על זה, וידאו אינטראקטיבי זה משהו בין וידאו שסתם שרואים לבין משחק מחשב, אתם יכולים לחשוב על זה קצת כמו הספרים שהיו פעם של Choose Your Own Adventure, שאתה רוצה להילחם בעקבי שתעבור לעמוד 17, אתה רוצה להרדים אותו בלנסות לדבר למה חשוב להשתמש בגנרטורים, אז תעבור לעמוד 72, ואפשר, תוכניות אינטראקטיביות הן קצת בכיוון הזה, ואני לא אראה פה דוגמה, כי זה פחות החלק החשוב, אבל אם יש סדרה שהיא אינטראקטיבית, היא מורכבת מפרקים. ולכן כל סדרה כזו, יש לה את עמוד הבית של הסדרה, שיש בה את כל הפרקים. נגיד, פעם עמוד סדרה היה נראה ככה, ואז היינו צריכים לעשות שינויים ולעבוד קשה קשה קשה, כמו שכולם עושים, והפוך אותו למשהו שנראה ככה. ו... זה דוגמה להגיד לעמוד האחרון, לסדרה האחרונה שקוסטשתי, נקראת War Games. עשינו את זה, ועשינו את השינוי הזה, ויום אחרי זה, או יומיים, הייתה שיחה עם צוות המוצר, שאמר שאנחנו צריכים לעשות מלא שינויים בכל מה שעשינו. ווואלה, מה חדש? צוות המוצר שינה את דעתו. נכון, זה לא דבר כזה חדש, אבל הדבר שהיה מבאס זה שהרבה מהדברים שהם רצו שנשנה, זה בדיוק הדברים שפיתחנו בגרסה הזאת. אז גרם לנו לעצור ולנסות להבין מה פה קורה שהוא לא אמור לקרות בצורה, ואיפה בתהליך דברים התפספסו, והתחלנו לחקור את הבעיה. והנה היא מפורקת לפרקים. אז בסדרה כמו War Games, יש קודם כל את האולפנים. במקרה הזה MGM. MGM זה סטודיו שמפיק בעיקר סרטים, או תוכניות טלוויזיה, כמו סיפורה ששפחה, והם גוף תאגידי מאוד גדול מהעולם הישן. הרבה, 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 הרבה עורכי דין. וזה אומר שלקבל מהם פידבק זה משהו שלוקח מלא מלא זמן. בצד השני של הספקטרום, יש אנשים כמו סאם ברלו, שהוא יוצר אינדי, שמי שמכם מכיר משחק המחשב אולי מכיר את הר סטורי, שהוא בזה, והוא הבעל החזון של הסדרה. אז הוא אחראי על הוויז'ן, והוא כמובן מאוד רוצה שדברים יראו בצורה מאוד מסוימת מהצד שלו. בנוסף לזה, יש גם את חברת ההפקה, שתפקיד שלה זה אשכרה לשים מצלמות מול אנשים, כי כל התוכן של אקו או רובו הוא לייב, הוא וידאו אמיתי, הוא לא אנימציה. וגם להם, מכל מיני סיבות של מגבלות חוזיות, יש הרבה אינפוט לתת על איך העמוד סדרה הזה צריך לראות. ובגלל שאף אחד מהגורמים, וכמובן לא פחות חשוב, יש אותנו. מה אנחנו רוצים? בסך הכל קצת user experience סביר, זמני טעינה, להוציא פיצ'רים בזמן לפי הרודמאפ. מסתבר שכשכל הגורמים האלה מנסים לתת אינפוט ביחד, אז קשה לנו מאוד לייצר ולדעת, לפני שהמוצר יוצא, לדעת מה הריג'קטים שאנחנו הולכים לקבל. והמסקנה הייתה שאנחנו צריכים לתת איכשהו לפיצ'רים לצאת החוצה, אבל במצב שיוזרים מסוימים יוכלו לבדוק אותם, ולתת לנו פידבק בלי שזה יפריע לשאר היוזרים בעולם. מעולה, זה לא איזה משהו מסובך, נכון? כאילו,
כבר המציאו את הדבר הזה נקרא פיצ'ר טוגלס, אנחנו כולם יודעים שפייסבוק משחררים פיצ'רים כל הזמן, נכון? אתה נכנס יום אחד לפיד, ואתה לא מוצא את הצ'אט שלך, ואז אתה מדבר עם חבר שלך, והוא אומר לך מה ככה, הצ'אט נמצא בצד ימין, ואז אתה אומר לא, אבל זה לא שם, ואז הוא אומר לך, לא, יא מפגר, אין לך חברים בכלל, בגלל זה אין לך צ'אט, ו... אבל... באמת פייסבוק משתמשים בזה כל הזמן, נגיד האקספלור פיד, שזה משהו שהם הוציאו לאחרונה שוחרר בהדרגה, ולא רק פייסבוק, גם נטפליקס וגם אינסטגרם משחררים פיצ'רים בהדרגה לסאבסט של יוזרים. אז היית מצפה שב-2017 בואכה 18 מתי שפיתחנו את הדבר הזה, כבר זה יהיה ממש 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 פשוט לעשות פיצ'ר טוקלס. בטוח מישהו כבר פתר את הבעיה הזאת. אז יש באמת... off the shelf solutions, שמתיימרים לעשות את החיים שלך מאוד קלים, בואו, רק הנה, אפילו יש את הסיסמה של split.io, feature experimentation platform for engineering and product teams, כאילו, חיים ביחד בהרמוניה, וכביכול, אתה רק תיכנס ל-UI, ואתה תגדיר את הפיצ'רים, ואתה תגדיר את הסאבסט, ואיזה אחוז מהיוזרים אתה רוצה שיראו, וכל מיני דברים כאלה, ורק תעשה אימפלמנטציה של ה-SDK שלנו בקוד שלך, זה הכל. ואיך נראית האימפלמנטציה הקטנה הזאת? נראית משהו פחות או יותר כזה. כשאנחנו ראינו את זה, אמרנו, אין מצב שאנחנו נעשה כזה דבר בקוד. זאת אומרת, כן, יש קסם פה של להבין האם הפיצ'ר דלוק או לא דלוק, שהוא לגמרי גם פשוט, אבל להכניס איף ענקי לקוד שלך, מתחיל בקובץ אחד, ואז פתאום מגלים שהפיצ'ר דורש שינוי בשני קבצים, או שלושה, או ארבעה, ובשלב הזה כבר עם... מישהו שלא כתב את הפיצ'ר נכנס, אז הוא לא מבין מה לזה לקוד הזה עושה בזמן ריצה. אחרי שהפיצ'ר יצא, צריך גם להוציא את האיפים האלה, כי הם כבר מיותרים, נכון? בחרנו את הגרסה שאנחנו רוצים. וזה נהיה כמו ניתוח כירורגי. ואם אתה לא מבין מה הקוד עושה, ואתה לא יכול לתחזק אותו, אז בהגדרה הוא גם קוד בלתי בדיק. אז מה עושים? שכבת אבסטרקציה, נכון? הכי פשוט, למה להכניס איף מגיע לקוד? אנחנו צריכים שכבת אבסטרקציה, זה הדבר הכי פשוט בעולם, נכון? אז אנחנו נוסיף ממשק אוניפורמי שמסתיר בתוכו את האימפלמנטציות השונות אם הפיצ'ר דלוק או לא דלוק. אז בואו ניקח דוגמה כדי להבין באופן כללי איך הדבר כזה ייראה. אז נגיד אם יש לנו את העמוד של הסדרה והוא מורכב מהדר ושואו.js ופוטר.js ואנחנו רוצים בתוך שואו.js עכשיו להתמקד בקומפוננטת גלריה ולעשות פיצ'ר טוגל שבה הסאמנלס טיפה יותר גדולים. כן, זה מפגר, אבל זה מה שאנחנו צריכים עכשיו לעשות. אז איך זה ייראה עם שכבת אבסטרקציה? אנחנו יכולים לדמיין משהו כזה. יש לנו עכשיו גלרי פקטורי. הגלרי פקטורי מסתיר בתוכו שתי אימפלמנטציות שונות, גלרי JS, גלרי ביג תאמס JS, ובזמן ריצה הוא זה שדואג מי מהם עכשיו תופעל. זאת אומרת, שואו JS מבחינתו נשאר כרגיל, הוא לא יודע בכלל מה קורה בפנים. אבל תחשבו כמה עבודה יש פה עכשיו בשביל להוסיף משהו כל כך פשוט. אנחנו צריכים להוסיף את גלרי פקטורי JS. אנחנו צריכים לשנות את שואו JS שישתמש בגלרי פקטורי, אבל כשהפיצ'ר נגמר, אנחנו צריכים גם ללכת עוד פעם לשואו JS, להעיף משם את גלרי פקטורי, למחוק את גלרי פקטורי מהקוד, כי אין לנו שום שימוש בו עכשיו בשכבת האבסטרקציה הזאת, ואנחנו צריכים לזכור לשנות אחד מהקבצים, ופעם הבאה שנרצה פיצ'ר טוגל, עוד הפעם, נכתוב מחדש את אותה שכבת האבסטרקציה שהרגע מחקנו. אין איזה משהו יותר נוח שאפשר לעשות, אין איזה שכבת אבסטרקציה בנמצא שאולי אפשר להשתמש בה במקום לייצר אחת מאפס. אז לטענתנו יש גם ה-common JS. ואיך אפשר להשתמש בה? כאילו, אנחנו, כדי להבין את זה, בואו נחשוב שנייה מה היינו עושים אם לא היה feature toggles. אז אם לא היה feature toggles, אז היינו שמים את הכל בפיצ'ר ברנץ' והיינו מאושרים. נכון? היינו יוצאים לצד מהקוד, פותחים ברנץ', משנים שם את גלרי, להגדיל טיפה את ה-thumbnails, בודקים וממרג'ג'ים פנימה. וסלמתק. ומה שטוב בגישה הזאת, מה שאנחנו אוהבים בגישה הזאת, זה שכשאנחנו עובדים על גלרי JS, אנחנו לא מעניין אותנו מה יש במאסטר. לא מעניין אותנו מה המצב הנוכחי של הקוד. כשאתה כותב את הפיצ'ר שלך, אתה רוצה לחשוב מה יהיה כשהפיצ'ר ייצא. אתה רוצה לכתוב את הקוד של העתיד, אתה לא רוצה להתחשב בסטייט הנוכחי. ואנחנו רוצים, מה שלמעשה היינו רוצים, זה להיות מסוגל להחזיק את שתי הגרסאות האלה בו זמנית, ואיכשהו להחליף ביניהם, של אותו קובץ. כי בסופו של דבר אנחנו יודעים שרק אחת מהגרסאות, רק אחת מהגלריות האלה הולכות להישאר, לא שתיהן. אז איך מחזיקים שתי גרסאות של אותו מודול בו זמנית בקוד? זו שאלה. אז הנה הפתרון שלנו, אוקיי? שאנחנו
קודם כל נשכפל את gallery.js לקובץ חדש, gallery_bigthumbs.js, שהוא יכיל בדיוק את אותו תוכן בהתחלה, ונערוך את gallery.bigthumbs.js בשביל השינויים של הפיצ'ר שלנו. אז זה לא מקרה שיש שם את האנדרסקור הזה, זה למעשה סימון עבורנו, שזה וריאציה של gallery.js. אנחנו ממש יוצרים פה קונבנציה. אנחנו נטען את שתי הווריאציות לזיכרון, בזמן העלייה, ובזמן ריצה, לפי אם הפיצ'ר דלוק או לא דלוק, אנחנו נגיש את הקובץ הנכון, נשתמש בקובץ הנכון. וקראנו לזה מולטי-קווייר, כי אם ב-require אתה טוען, פקודת require ל-gallery.js תטען רק את gallery.js, פקודת מולטי-קווייר gallery.js תטען גם את gallery.js וגם את כל הווריאנטים שיש לו איתו. אז לפני שאנחנו נכנסים קצת לראות איך זה עובד בפועל, אני רק אגיד שאנחנו בצד שרת עובדים בנוד ובצד שלקוח, אנחנו אורזים הכל בוויפק, הדוגמה שאני אראה היום תהיה בוויפק. מסתדר. זה, אז, כאילו, אנחנו עוזרות, נראה את הדוגמה של וויפק, ספציפית איך עשינו את זה שזה יכול לעבוד עם וויפק. אז מה אנחנו רוצים? יש לנו שני קבצים, נכון? שניהם נתנים באותו פולדר לצורך הדיום, gallery.js ו-gallery.bigthumbs.js. דרך אחת לתאר את מה שהיינו רוצים שיהיה תוצאה סופית, זה להגיד, בעצם gallery.js זה המודול, זה ה-entry point, זה מבחינת show.js, זה הדבר היחידי שקיים. אנחנו פשוט רוצים שהוא יכיל בתוכו את הווריאציה שלו. איכשהו תיכנס פנימה בצורה שתאפשר לו לא להשתמש בקוד שלו, או להשתמש אולי בקוד של הווריאציה שלו. אז איך קוד כזה, איך קובץ כזה שאוכל קובץ יכול להיראות? יראה כמו משהו כזה. הוא יתחיל בלטעון באמצעות require את הווריאציה לזיכרון, לאובייקט בצד. הוא ימשיך בזה שאנחנו ננסה להבין האם פיצ'ר מסוים עכשיו דולק או לא דולק, ובואו לצורך הדיון נניח שהפונקציה הזאת get active feature toggle היא עושה, זה לא באמת רלוונטי איך היא מגלה, היא יכולה להסתכל על קוקי, היא יכולה להסתכל על query param, היא יכולה באלף ואחת דרכים להבין עכשיו האם הפיצ'ר דולק או לא דולק, והיא שומרת את זה. ואז כל מה שאנחנו עושים זה אנחנו אומרים, אוקיי, אם הפיצ'ר דולק, אז בוא נביא, ויש לנו את הווריאנט מהפיצ'ר הזה. זאת אומרת, יש לנו גלרי מסוג שם הפיצ'ר, אז בוא נחזיר אותו, ואם לא, אז נחזיר את גלרי ג'י-אס המקורי. אז זה התוצר הסופי, והשאלה אם יש דרך שאנחנו יכולים, בעולם של וויפק, לייצר קובץ כזה משני הקבצים שיש לנו. והתשובה היא שיש. קוראים לזה וויפק לודרס, ואם מישהו מכם ישתמש ב-ES6, ורצה להמיר אותו ל-ES5, אז הוא ישתמש ב-Babel Loader, ומישהו רצה להמיר, לעשות require לקבצי SAS, ולהפוך אותם ל-CSS, אז הוא ישתמש ב-SAS Loader, ולמי שלא מכיר וויפק, אז וויפק הוא ספרייה לעשות בנדלינג לאסטס ולאתרים, נגיד, גדרה קצת מאולתרת, ולודרים הם טרנספורמרס, זאת אומרת, הם מאפשרים לנו להיכנס לפייפלין הזה של האריזה, ולהגיד, לפני שאתה אורז את זה, אני רוצה לעשות שינוי קטן בטקסט של הקובץ, לפני שהוא נכנע, עובר הלאה. נגיד, לעשות אותו טרנספיילינג מ-ES6 ל-ES5. אז מה שאנחנו רוצים זה לעשות מין סוג של טרנספורמציה כזאת. אז איך נראה קודם כל לודר? האמת שזה די פשוט לעשות לודר. לודר זה פשוט קובץ שמחזיר פונקציה, שמקבל את סורס ומחזירה את ה... סורס אחרי שהוא עבר שינוי, בתקווה, הלודר הזה נגיד לא עושה כלום, פשוט מחזיר את סורס כמו שהוא. ויש כל מיני דברים שיש לך גישה אליהם בתוך לודרים. יכולים לדעת נגיד מה הפאת המלא של הקובץ שהרגע אנחנו עוברים עליו, או אפילו סתם מה הפולדר. אנחנו יכולים גם להגדיר אופשנס גם בקונפיג של וויפק, וגם ספציפית אם קראנו ללודר באופן ישיר, ולא דרך הקונפיג, אפשר להעביר את האופשנס כקווירי פארמס ולגשת אליהם פה. אז יש הרבה פה עם מה לעבוד, ולמעשה אנחנו חוץ מהידיעה איפה עכשיו הקובץ שאנחנו רואים עליו ואיפה הווריאנט נמצא בפייל סיסטם, אנחנו לא צריכים שום דבר אחר. אז בוא נראה, אנחנו רוצים להגיע ללודר שיבנה את הדבר הזה, ובוא נראה איך הלודר שלנו נראה. אז הנה ההתחלה של הלודר. דבר ראשון, אנחנו רוצים להבין מה שם המודול,
ואחרי זה אנחנו נקרא לגט וריאנט, ששוב פעם אני לא מראה אותה מטעמי נוחות, של מה שהיא תעשה, היא תיקח את הפייל פאט שאנחנו נמצאים, היא תסרוק אותו באמצעו, והיא תחפש אם יש עוד קבצים שמתחילים עם שם המודול, ויש אנדרסקור אחר כך. ואז מהם תבין מה זה וריאנטים יש כרגע. זאת אומרת, אחרי שגט וריאנט רצה, כרגע יש לנו במשתנה וריאנט, מערך באורך אחד שרשום בו ביג טאמס. אם חלילה לא היה וריאנטים, אז פשוט היינו מחזירים את הסורס כמו שהוא. אבל היות שיש וריאנטים, אנחנו רוצים עכשיו לבנות את אותו אובייקט שראינו קודם, שמגדיר את הווריאנטים, שיטען אותם לזיכרון. שזה אומר פשוט לייצר את הסטרינג הזה. var module versions שווה, ועל כל וריאנט שיש, פשוט לכתוב את הפקודת require שלו. עכשיו אנחנו יודעים שה-require של webpack עומד לרוץ על gallery big thumbs js. בכל מקרה, אז יהיה הקריאה ל-require gallery underscore big thumbs, כן, לכן זה עובד. אנחנו עושים עוד, מיוצרים עוד require באופן דינמי, והקובץ קיים, ולכן webpack אורז אותו גם כן. אז זה הסטרינג של ה-require, אבל מה עם get active feature token? אנחנו צריכים שהפונקציה הזאת תהיה זמינה לנו בזמן ריצה כדי שנוכל לגלות האם הפיצ'ר דולק או לא. אז מסתבר שלפונקציה, אם אתה עושה to string, אתה מקבל את הסטרינג שמגדיר את הפונקציה. את ה-source code שלו, בדיוק. אתה לא מקבל את הקונטקסט, אנחנו לא היינו צריכים את הקונטקסט. זה נכון שזה יכול להיות שפת הארסנריות שבהם זה לא מספיק. אבל במקרה שלנו, זה כל מה שצריך היה, זה בשביל הקוד שלנו, זה מספיק את הסורס קוד של הפונקציה. לסבר את האוזן, אנחנו משתמשים בקווירי פרמטרס בשביל להבין האם הפיצ'ר דולק או לא דולק. ועכשיו כל מה שנשאר זה לחבר את הסטרינגים האלה ביחד. ותשימו לב שבאלס אנחנו באמת פשוט נשים את כל גלרי ג'ס כמו שהוא. אם, כי אנחנו רוצים, אם הפיצ'ר לא, אין פיצ'ר טוגל, אז אנחנו רוצים להחזיר את, אנחנו עכשיו עוברים על גלרי ג'ייס. אז webpack יכניס לפה את כל גלרי ג'ייס. ככה זה נראה ביחד. אז לסיכום, פיצ'ר טוגל זה דבר די מגניב, אבל זה יכול פוטנציאלית לפחות להכניס הרבה סיבוכיות לקוד. וצריך להשתמש בשכבת אבסטרקציה כלשהי, ועבורנו לפחות גילינו שקומון ג'ס מספק, מספיק מבחינתנו כשכבת אבסטרקציה. אנחנו לא צריכים, אם אנחנו בנינו את הקוד שלנו מחולק כבר למודולים, אנחנו לא רוצים מודול מלאכותי שנצטרך לזרוק אותו לפח ברגע שהפיצ'ר ייעלם. ולכן בנינו את מולטיקוויר. דברים שמולטיקוויר לא עושה כרגע, הוא לא, אנחנו לא יכולים כרגע להריץ שני וריאנטים בו זמנית. זה לא משהו שאי אפשר לדמיין על איך פותרים אותו, אבל לא צורך שעלה, ולכן לא עשינו אותו. וגם אפשר להרחיב את זה ליותר מקבצי JavaScript. ואני רשמתי פה גם אימפורט ואקספורט, כי זה מגיע בנוד 10, וכדאי להיות מוכנים, וכמובן שמתישהו גם כל הטפטפנים יתמכו בזה נייטיב. והערה האחרונה לסיכום לפני שאני עבר לשאלות, ההחלטה לפתח את הכלי הזה היא לא הייתה טריוויאלית מבחינתנו. אנחנו ידענו שיהיה פה סיכון, יכול להיות שאנחנו, קודם כל יכול להיות שזה לא יעבוד. כאילו כשחשבנו על האם אפשר לעשות זה, לא ידענו שנצליח. זה לא היה ברור לנו שזה אפשרי בכלל. יותר מזה, לא חשבנו בהכרח יהיה קל לעבוד עם זה בארגון. זאת אומרת שכולם ידעו לשמור על הקונבנציה, שזה יהיה ברור למי שבא לראות את הקוד. אולי דיף דווקא כן להכניס איף, אולי איף הופך את זה ליותר קרי. זה לא, זה, אבל עם כל זאת, אמרנו שזה שווה את המאמץ ואת הזמן שלנו לעשות את הניסיון הזה, ואם צריך גם להרחיב, לכתוב איזה לואודר על הדרך, כי זה תרם לנו המון, זה תרם לנו מבחינת גם הידע שלנו על איך אנחנו צריכים לעבוד יותר טוב כארגון, וגם לא להיות מוגבלים במה שכרגע הכלים נותנים לנו. אז שאלות, אם יש לנו אנחנו מתכננים לפתוח את זה לאופן סורס, טיפה כזה בשלב היפוי לא, לא ליגן. יש דברים שלא, יש דברים של אקו באופן סורס. זה פשוט משהו שצריך טסטים, עניינים, שזה יהיה טיפה יותר דוקומנטציה להשקיע בזה. כן.
השאלה הייתה אם הדבר מבונדל ברנטיים. זה מבונדל בזמן הבנייה של השרת שלנו, אנחנו בונים את הקליינט סייד באמצעות וויפק. זאת אומרת, יש כמה פאנדלים שונים עבור וריאנטים שונים? לא. הווריאנטים, עוד פעם, וזה בהנחה שאנחנו כרגע מדברים על... הבנדל עצמו, בואו אני כן לחזור טיפה אחורה בשביל להראות את איך הקובץ נראה. זה, כשאני אומר שזה גלרי ג'י-אס, זה לא גלרי ג'י-אס הסופי. זה גלרי ג'י-אס שהלואודר החזיר, אחר כך וויפק אורז אותו לפי ההיגיון שוויפק אורז. אז בסופו של דבר המוצר הסופי מביא איזשהו סוג של בנדל, בין אם גלרי ג'י-אס ביג טאמס או בין אם רגיל, אבל יש בנדל אחד שמכיל או את הווריאנט הזה או את הווריאנט הזה. נכון, אם לקובץ שאותו אתה אורז יש וריאנט, הוא יהיה בבנדל הסופי. האם הווריאנט הזה ייקרה או לא ייקרה בזמן ריצה, זה תלוי האם הפיצ'ר עובד עבור היוזר או לא, אבל אם הווריאנט קיים, הוא יארז. זאת אומרת, כל הווריאנטים, אם יש הרבה וריאנטים, כולם יהיו בבנדל? נכון. השאלה הייתה, אם יש הרבה וריאנטים, האם כולם נארזים? התשובה היא כן, כי עוד פעם, וזה שיקולי פרפורמנס לכאן או לכאן, אנחנו טוענים את אנחנו אורזים פעם אחת את הקוד וטוענים אותו פעם אחת לצד של הקליינט, אנחנו רוצים שאם לקליינט יהיה את כל האפשרויות, אז זה הדרך לעשות את זה, מבחינתנו. אז תשובה מעולה, שאלה מעולה, השאלה היא, התשובה אולי לא תהיה מעולה, לא אקדים עוד. השאלה הייתה, מה אם יש באג בגלרי ג'י-אס, נגיד בזמן שמפתחים את גלרי ביג טאמס, נכון? זו השאלה למעשה. אז כמובן שיש את האפשרות שתצטרך לתקן את הבאג פעמיים, גם בגלרי וגם בגלרי ביג טאמס. זה מחיר יחסית, אנחנו מרגישים, זעום לשלם, לעומת, ועוד הפעם, מבחינתנו, פיצ'ר טוגל זה לא משהו שצריך לחיות הרבה זמן. הוא בהגדרה סוג של אקספרימנט קצר טווח. אם הוא נועד להיות לזמן ארוך, אז זה לא הכלי בשבילו. אבל מה שכן הדבר הזה פותר, זה שהרבה פעמים נוצרים מצבים שבאג שאתה מתקן בגלרי ג'י-אס, הוא פשוט לא רלוונטי לגלרי ביג טאמס ג'י-אס. כי גלרי ביג טאמס משתמש במנגנון אחר, הוא עושה משהו אחר, אולי גלרי ביג טאמס עבר איזה סוג של ריפקטורינג, שבכלל פתר את הבאג הזה מלכתחילה. עכשיו, בדיוק במצבים האלה של האיף, זה המקום שאתה מסתבך. כי אתה מתקן אותו בברנץ' אחד של הקוד, ואז אתה צריך לעשות מרג' כשאתה מוציא את האיף הזה החוצה. ואתה פתאום לא מוצא את עצמך. אתה לא יודע, רגע, את התיקון הזה אני צריך, אני לא צריך. כל מה שאנחנו עושים כדי לסגור פיצ'ר, זה לעשות ריניים לקובץ. גלרי ביג טאמס, נהיה גלרי ג'י-אס, נגמר. אין יותר לעשות. יכולים לעשות אפילו סקריפט שמשנה את כל האנדרסקור ביג טאמס למוריד. That's the spirit, לעשות סקריפט. כן. עוד שאלות? כן. האם חשבנו על לגרום את זה לעבוד בטייפסקריפט? שאלה מצוינת, אין לי תשובה אליה לצערי. אנחנו לא... רגע, מה זה חשוב? הכל מאחור הקלעים אבל. אנחנו לא עובדים בטייפסקריפט, אני מניח שבגלל זה לא התמודדנו עם זה, אז אני לא... אז לא חשבתי על זה. אני כן יכול להגיד שבנוד המנגנון טיפה שונה. זאת אומרת, עם וויפק הוא סוג של... הוא כבר, בנוד יש הרבה דברים שקוראים, וויפק נגיד, הטעינה של המודולים שלנו היא תמיד סינכרונית. יש הרבה דברים, יש הרבה הנחות שאנחנו יכולים להניח לגבי הקוד קליינט סייד שלנו, שבנוד לא היינו יכולים, וזה דרש ריפקטורינג בשביל שהיינו מסוגלים להשתמש במשהו כזה בצורה מוסתרת. אוקיי, אז רק רציתי להגיד שאנחנו מחפשים אנשים טובים, תמיד. אז יש פה את האימייל ויש גם את האתר שלנו, אז אתם מוזמנים, ותודה רבה. Thank you.